משחקים חבל על הזמן, כולם פה שחקנים ברמה גבוהה. באתי לעודד את בעלי כמובן. באתי בגלל שזאת האליפות, זה משהו מיוחד. הוא אמר לי כבר הרבה פעמים לבוא ולא הגעתי, אבל היום זה האליפות, אז אמרתי, אין, היום אני חייבת לבוא, לא משנה, שעה, לא שעה, אחד בלילה אני מגיעה.